ולוגמס יום 13. זאת השנה הרביעית ברציפות שמיכל מצור עושה ולוגמס. מ-2019 עד 2022. יום אחד סימבה, גם אתה תעשה ולוגמס. וואי, הקדיחות האלה, אני מקווה שלא שומעים. קודחים לנו במוח. זה התחיל רק עכשיו, דווקא שאני מתחילה לצלם את הוולוג זה מתחיל. הנה זה הפסיק, אני לא רוצה לפתוח פה. אז אני אומרת, בוא נתחיל בפינת ה... בפינת הוולוגמס. יפה! אז התשובה לחידה מהוולוג הקודם הייתה... אתה לא יודע, כי לא ראית. לא. צל. ומי שצדקה זאת, ראות ימין, החידה של הוולוג הזה. יש לי חורים, וגם יש בתוכי נוזלים. מה זה, עד כדי כך כאן? כל הכבוד לניקיטה, וואו! לא נורא, בסדר, אז פעם אחת אני עושה משהו קל. האמת שבדרך כלל... לא רציתי להגיד את זה. טוב, ועכשיו אני רגע שנייה הוציא את זה. אז הגיע אליי משלוח שממש חיכיתי לו, כי זה קשור לחנוכה. לא ספונסר ולא שמונסר, אבל ישראל בידור שלחו לי את זה. הם עשו את זה בשיתוף עם אורן משי. אימאלה, איזה טעימה אני. הבנתי. אימאלה, איזה יפה אני. אבאלה, איזה צבועה אני. מה? הבנת כאילו זה צבוע? אוקיי, צבועה זה גם תכונה. תשבו לפני שתפתחו שלא תהיו בהלם, הלם, הלם. שזה כאילו המשפט שלהם. הלם, הלם, הלם. אתה מכיר? לא, אני לא מכיר. ניקיטה, פחות מעודכן, דווקא בזה אני מקנה בך. שאתה לא בתוך כל הצהוב הזה. כאילו, זה לא מעניין אותך, הלוואי עליי. כאילו, אני כן עוקבת אחרי הדברים האלה, זה כן מעניין אותי. וואלה, כן, אני רוצה לדעת איזה זמרת יוצאת עם איזה זמר, אתה מבין? שש סופגניות, ואנחנו הולכים לנסות את כולם. כן, כי האריזה נראית קטנה, זה נראה לי שלוש סופגניות יש לנו. באמת? נראה לי לא קיבל. בוא נבדוק. זה הולך להיות לנו מאוד מתוק. נראה לי זה הולך למלא אותנו. עדיין לא אכלנו ארוחת צהריים. כנראה שאחרי זה גם לא נרצה. אני אשים לכם את הקישור ששנה שעברה ניסינו את הסופגניות של רולדין. אולי זה יהפוך למסורת. כל שנה אנחנו גם עושים את זה, אני חושב שזה כבר מסורת שהיא לא שלנו, מיכל, מסורת של עם ישראל. מסורת של יוטיוברים, לטעום. של יהדות, מיכל, אוכלים סופגניות בחנוכה. זה ברור. נו. אני מתכוונת כאילו לסרטון ביוטיוב. בסדר, אבל זה לא שהמצאנו עכשיו. ברור שלא המצאנו את זה. אף אחד לא המציא את זה, אף אחד לא המציא את זה. לא, זה ברור. זה קיים אלפי שנים. לא, זה ברור לי, מה? נס פח השמן. אוי, ניקיטה, מתוחכם. אז נמציא מסורת לנשום. אתה אוהב לגדול אותי. סליחה, אני מצטער. טוב, אנחנו לא עושים שנה הבאה. בטח שעושים. ניקיטה עצבן אותי. לא, אנחנו עושים, כי זה מסורת של שנים. אגב, מה מסתבר? אני כבר עוד מעט 5 שנים ביוטיוב. באמת? כן. מזל טוב. כן, תודה. וואי, זה מלא. כן. וואו. מטורף. אריזה מהממת. הלם, הלם, הלם של סופגניה. רשום כאן את הלוגו שלהם. שלהם. כאילו איזה סלנג יצא לי. שלהם. אח שלי. רגע, אולי אני אצלם את זה. שאתה פותח. שאתה פותח. שאתה פותח. אח שלי, פתח. פתחתי את זה, פתח קדימה, פתח את זה. צדקת, יש פה את כולם. נכון. שאתם הפכו אותם הצידה. יאי, בהלם, הלם, הלם. את האמת, אני אוהב את הצורה. בדרך כלל מה עושים? שמים את הכל מלמעלה, עכשיו שמו את הכל מהצד. כן, לא, האמת שזה טרנד די מוכר לעשות את זה. סופגניות שיותר נוח לאכול, כי הן בעצם בצורה של קריך, אתה רואה? נכון. ואז ככה זה פחות כאילו מלכלך את האף הקטן והחמוד שלך, והשפתיים השפתניות שלך. טוב, אולי נעשה טאמבנייל. יאללה. יוס קווין. וואי, זה יפול לי בוודאות. ההלם גדול היה פה. שער, שער בעבה. לא, אל תנגוס באמת. חשבתי אולי על הדרך, אני גם אוכל את זה. שרמאי. מה, שיצא לי משהו טוב מזה, מה? ועכשיו אנחנו נגיד לכם אם באמת אהבנו, לא אהבנו, מי, מה, מו, מו. סתם. סופגניה תרמיסו, מי לא אוהב תרמיסו? אתה לא אוהב? אני לא מטורף על תרמיסו, בואי נגיד ככה, אבל אני בסדר גמור עם זה. במילוי קרם עוגיות הולנדי ומסקרפונה פנקוטה, בתוספת לשונות חתול ואבקת קקאו מפודרת. אנחנו הולכים לדרג את זה מ-1 עד 5.
אני אתן לזה 3. משהו לא הסתדר לי פשוט בסופגניה עצמה ובגבינה שיש בפנים. לא נפלתי מהכיסא. לא הייתי ממליצה על זה. בואי נגיד ככה, זה יותר טוב מסופגניה בלי כלום. נכון, הכל יותר טוב מבלי כלום. אבל עם ריבה? יותר טעים. בדיוק. זה הקלאסי, הוא תמיד מנצח בסופו של דבר. הייתי מדרגת את זה 2, ככה זה מבפנים. לא התחבר לי השילוב. זה מזכיר לי קצת קפה. אני פחות אוהבת דברים שבטעם קפה, חוץ מקפה. לסופגניה הזאת קוראים הלם הלם הלם. זה במילוי קרם מסטיק. קרם שוקולד, טוטי פרוטי, שערות סבתא וסוכריית ספירלה. ביס ראשון. סוכריה על מקל. נותן לזה 4. אני גם מדרגת את זה 4. וואלה, טעים, מיוחד, מתוק. מה שכן, הלחם קצת יבש. זה כן אוורירי, חסר לי קצת שמן כזה, אתה מבין? עוגת ביסקוויטים, במילוי קרם וניל וגבינה, ביסקוויט פטיבר, קצפת וטלטלי שוקולד חלב. חשבתי שביסקוויט יהיה קשה, אבל לא. הוא נחמד. לא יודע, עדיין לא מתקרב לסופגניה פשוט. תקשיב, סופגניה עם ריבה, הכי בייסיק בעולם, זה 5 מתוך 5. אני לא מבין כאילו למה, אבל זה תמיד ככה. נראה לי זה 4. זה כאילו בהחלט טעים. הייתי נותנת לזה 4.5. כלומר, אהבת אותה יותר מהקודמת? כן. חד משמעית. האמת שגם אני. לא מתוק מדי, לא מלוח מדי. כאילו הקצפת מדויקת. טרנד הגדול מכולם, סופגניית פיסטוק וקוקוס קלוי, עטופה באבקת פיסטוק, במילוי קרם פיסטוק, וואי כמה פיסטוק, קוקוס קלוי ושבבי פיסטוק. קיצר, סופגניה שהיא פיסטוק, היא לא סופגניה. מלכלך מאוד, זה מתפורר. בהתחלה שתואמים את זה, זה לא וואו. אמרתי, וואי, אני הולכת לדרג את זה 1. ואז כאילו בהמשך, תואמים יותר את הטעם, ואז זה כבר עובר ל3.5. הקרם מוסיף, אבל הפירורי פיסטוק מורידים. עד שהגעתי לקרם חשבתי 2. גם אני, בדיוק הקטע. בקרם יש שם את הקוקוס, פתאום הופך ל3.5. לדעתי זה יותר מדי פיסטוקי, יכלו טיפה לגוון. זה לא מתוק מדי, שזה מעולה, יש איזה טעם מעניין. דירגנו את זה יחסית נמוך. אבל סיימנו דווקא את הסופגניה הזאת. גם כי היא מתפוררת, קשה לשמור אותה. סופגניית חמאת בוטנים, במילוי קרם חמאת בוטנים עשיר, קרם חמאה וקרמל מלוח ובוטנים מקורמלים. דפוק ביס של השמחות. דווקא טעים. קודם כל אהבתי שזה קרם חמאת בוטנים ולא חמאת בוטנים. לא רע. האמת חשבתי שזה יהיה גרוע, זה סבבה. האמת זה די טעים. לא עכשיו התעלפתי, אבל זה לגמרי 3. ניתן לזה 4. וואלה. אני גם מסביר למה, כי קרם כמעט לכל אורך הסופגניה. אני מדרגת את זה גבוה בגלל הקרם. כי הבוטנים כאילו... הם לא הוסיפו, הם טיפה הורידו האמת. סופגניית פבלובה, מילוי קרם וארגטינה, טוויל מרנג וקוליטוט. אוי יו. זה נשאר לך טוב. וואו. הטוט מוסיף? ויש להם רק טוט אחד. בואנה, זה טעים. בא לי לדרג את זה 5. זה כזה מתוק, חמוץ, שילוב כזה. וואו. כמה אתה מדרג? ניתן לזה 3.5. התחלנו רע, סיימנו טוב. לפחות מבחינתי. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. סופגניה. איך חשבת על המילה הכי גאונית בעולם? לא יודע, זה פשוט נפל לי מהשמיים. כל מה שנשאר, אנחנו נאכל במהלך הימים הקרובים. אוקיי, ניקיטה הלך לחדר כושר, והאמת שזה התור שלו לעשות כלים, כי אני בישלתי, אבל בתכלס, זו דירה של שנינו, זה לא באמת כאילו משנה מי יעשה מה, אנחנו חיים בשותפות, ככה שאם הוא לא עושה את התור שלו, אז אני לא כועסת, כנ"ל אם אני לא עושה את התור שלי. אבל הפעם,
הפעם, כמו שאתם רואים, יש המון כלים. בא לי לפרגן לו. הוא אמר שכשהוא יחזור, אז הוא ישטוף את כל הכלים. והיום בבוקר הוא עשה ניקיונות בבית, והוא אפילו לא ביקש עזרה ממני. הוא ראה שאני ממש כזה לחוצה לערוך את הוולוג ולהספיק להעלות אותו בזמן, שאני ממש מעריכה את זה. אז בוא נפתיע אותו. אפילו שכמו שאתם יודעים, אני שונאת לעשות כלים. אבל מה לא עושים בשביל אהבת חייך, סתם. למה סתם? לא סתם. באמת אהבת חיי. תוך כדי שאני שוטפת כלים, אני ממש אוהבת לצפות ביוטיוב או להקשיב לאיזה פודקאסט, זה מעביר לי יותר את הזמן ככה. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother... סיימתי. מושמוש. נקי ומצוחצח. טאדם, הכל בייבוש. זאת התזכורת היומית שלכם לקום ולעשות איזשהו משהו שדחיתם מלא זמן, או איזושהי מטלה, או אולי לעזור לאמא ואבא אם אתם לא גרים לבד. להזיז את הישבן קצת, כי למה לא? יאללה, יחתי, תקומו. במקסימום תצפו בתוך כדי שאתם עושים משהו. ואם אתם רוצים להמשיך לצפות בוולוגים שלי, אז תרשמו לערוץ אם לא נרשמתם, ותפעילו את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו תמונה. הגיע אליי משלוח. אם אתם זוכרים, בוולוגמס של 2019 ו-2020 פתחתי אדוונט קלנדר של לאוקסיטן. אז עסק של תה, כן, אני יודעת, מיוחד. הם שלחו לי את האדוונט קלנדר שלהם. ראיתי שיש להם בתי קפה בתל אביב. ואתם יודעים, זה עסק קטן, משפחתי, שהגיע מצרפת נראה לי. הוא כשר. גם לא ספונסר, לא שמונסר, כמו שאני אוהבת להגיד. לא יודעת איך המצאתי את המילה שמונסר. מונצר, נזרום איתה. אז יש להם כל מיני סוגי תה. אפרופו תה, אני בטעות שפכתי עכשיו את התה שעשיתי בבוקר. זה קצת נשפך על המחשב, אבל ניקיתי את זה. אמא לה, אני מקווה שזה חי, בוא נבדוק. אומייגאד, מזל. כל הכבוד, מיכל. וואי, מזל שנשאר לי קצת תה. אחרת המחשב היה מת. רק זה חסר לי בוולוגמס. שאני לא אוכל לערוך לכם יותר. מקסימום אני אקנה מחשב חדש, אבל עדיין, אתם יודעים. מחשב זה הוצאה ענקית. בקיצור, זה העמוד שלהם באינסטגרם, קוראים להם פלד דטה. אפרופו אינסטגרם, מזמינה אתכם לעקוב אחרי באינסטגרם ובטיק טוק. סלף פרומושן. עטוף יפה, בוא נפתח. או, מיכל היקרה, ולוג משמח וקסום. יא, מה זה? יש כאן... תה מאצ'ה, שכמו שאתם יודעים, אני בהתחלה לא אהבתי מאצ'ה, ועם הזמן התחלתי לאהוב את זה. אני לא חשבתי שזה יקרה, אבל זה כאילו טעם נרכש, כאילו צריך להתרגל לזה. אז כן, אני מתה לנסות את המאצ'ה שלהם, אומייגאד, זה נראה כמו פחית. למי שלא יודע, בחול, כאילו הם כל יום פותחים דלת, נראה לי יש איזה 25 דלתות, זה כאילו עד לקריסמס. עכשיו, אני לא חוגגת קריסמס, אבל זה סתם כזה נחמד. אתם יודעים, לפתוח כל יום מתנה חדשה. This is how it looks. וואה, זה ענק, קבלו. זה כזה מקושט קריסמסי. יאללה, בוא נפתח. עד דלת 13, שזה היום. דלת אחת. בוא נפתח. יש לנו כאן. זה green tea, almond and roasted rice. מעניין אם יש כאן משהו שהוא לא תה. זה תה שחור. דלת 3, בואו נראה מה יש כאן. למונד גאס, ג'ינג'ר. בקיצור, כל תה בטעם אחר. 4. תה שחור בטעם סטרוברי אנד פלאוורס. אוקיי. 5. גם סוג של גרין טי. 6. כל הארון שלי יהיה מלא בתה. גם סוג של תה שחור, 7, זה כאילו נראה לי לא אוהבי תה. זה מעוצב יפה, תכלס אני הכי אוהבת תה ירוק. 8, דארק טי. איך אני אוהבת לחפש את הדלתות ולפתוח אותן? וואלה, זה מעוצב הכי יפה. 10, 9, 8, 7, 6. מנטה, אוקיי, פחות הטעם שלי. דיטוקס. יאס, אם יגיעו אורחים אני אביא להם גם. ו-13 היום האחרון, הנה. אופה. תמי הימלאיה, אוקיי, מחר אני אפתח את הדלת הבאה. זה יכול להיות מגניב אם כל יום הייתי שותה תה אחר, אם הייתי פותחת את זה בזמן, אבל לא נורא, יישאר לי סטוק לאורחים. נראה לי בא לי להכין לעצמי את התה הזה. בסוף אני אהפוך לבן אדם של תה. עובדה לך
נחמדה, אני לא אוהבת להוציא את הטיון. אני אוהבת שהתה כזה תופס צבע ויש לו טעם חזק. אז אני משאירה פשוט את הטיון כל הזמן. או, זה עדיין רותח. כאילו אמור להיות בטעם של וניל, תפוז וחרוב. אוקיי. וואלה נחמד. איך אני אוהבת להתחמם בחורף? למרות שאני ליטרלי עם חולצה קצרה עכשיו. לובשת את המרץ שלי. זה קרינג'. קישור בתיבת מידע למטה, למי שרוצה לרכוש. בחוץ טיפה קר, אתם יודעים, חורף בלאי. אז אנחנו עכשיו נאכל ארוחת ערב, וזהו. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. יפה, ביי יוש. ביי.